בירושלים, יש לנו גלריה, ברחוב המלך דוד. היום אני אציג בפניכם את הצלחת פסח המתקפלת. הצלחת הזאת מנסה ליצור נקודת מפגש בין האפשרויות זיכרון שהיו לנו בעבר לאפשרויות זיכרון שיש לנו היום. בעצם הצגתי את הצלוחיות בצורה של קופסאות של דיסקים. היום אנחנו שמים כל מה שאנחנו רוצים לשמור במחשב, אך בעבר אנחנו השתמשנו באוכל לאותה מטרה. למשל, כשאנחנו מניחים ביצה או זרוע על הצלחת, אנחנו יוצרים מפגש בין עבר להווה. כאשר אנחנו משתמשים באפשרות זיכרון שהייתה לנו בעבר, שזה האוכל, ומניחים אותה על אפשרויות הזיכרון הסימבוליות של היום. כמובן, כמו שהיום הכל מתקפל ונהיה מינימליסטי, אז גם את הצלחת הזאת אפשר לעצם פשוט ככה. עכשיו, בקופסה עצמה שעשויה מכסף, יש מקום לכוס אליהו, ופה יש מקום למצות. אני יכולה להיכנס פה בשלושת המגרעות האלו. יש עוד חלק נוסף שתופס אותם מהצד השני, כך שניתן להשתמש גם במצות מרובעות, גם במצות עגולות, אפילו במשולשות אם תרצו. עיצוב זה הוא אחד מהחביבים עליי, כי הוא באמת הצליח לצאת מהקונספט של צלחת פסח עגולה וגדולה ולפרק אותה לצורה חדשה בעצם, ליצור אפשרות אחרת בסדר פסח, אך שעדיין יכיל את כל הדברים שאנחנו זקוקים להם.